טוב, ועכשיו נעבור לפינת הבילויים, לגילאי 30 פלוס, סטודנטים, חיילים, רעשים כאלה כל הזמן, לא יודע, במהלך הפינה, אנחנו נטפל בזה, אנחנו מבטיחים ששבוע הבא אנחנו נדאג לתקן ולהוריד את זה, זה פשוט כנראה משהו ברשת, וגם פיצי שלנו פה מסכן. 30 פלוס, מודונה מיוזיק, מודונה בי-סייד, לונה, לוקה, סטודנטים, לופט, ביט, קורנר, חיילים, מוריסון, ימי שבת, אנחנו רוצים... רגע. כמובן שאנחנו לא שוכחים את הפאבים המדהימים שיש לנו ברחבי הכרמל ובעיר התחתית ובכל אזור חיפה, אבל היום אנחנו ניגע בברים שנמצאים בקריית חיים, ושפו לברים האלה שכבר קיימים הרבה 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 זמן, כמו אסקו בר, פיקה בר, דיזל, שמסעדה שקיימת המון המון שנים, לאחרונה עברה איזשהו שינוי וכרגע היא נקראת הכי ישראלי, נכון? כן. קיאנטי, ג'פטו, פרנג'ליקו קריות, איב, מגה דנס בר, חדש, מדהים, שנפתח, ממליץ לכם בחום, מיידלרס, אינסו, מורגן, צ'רצ'יל, ביבר ווינסטון, ומכאן אני מאחל לכולם אחלה סוף שבוע, אחלה בילויים, ונתראה שבוע הבא בפינה מספר 4. זה פיצי? צלם את זה.